Okay, Ms. Russell. Allison's boy. Allison's boy is the CS Messiah. יש תמיד שיש יש מצרים והחולים משבוע לכם ראש חדוש בסעות הסוצים יש מצרים מה שזאת רואית רואית צורך להסקו מוח ומו חדש הזה לכם חדש הזה לכם חסעת מברעי שעשית שעשעים ישבו זרח מכלל ומחדש הזה לכם בלוינם in the in Yetzias Mitzrayim. We have called Paisa. Paisa Chavayim is an interesting thing. Roisha, Kruov, Sambay, Vadus, Tzli Aish. This is a Aluch, this is a Tzami, this is a Fela Chazach. This is the Boy El Paro. So it was a high bone, and it was a free, a pending, and it was a Fela Boil powder is the little boil powder. That's not lechel powder. So I could have looked at Moshe Rabbein and get seated. So I have to look at the day mark the guy who did it. But for I am a chayde lefnim chayde. I used to do around the love. So I mark it. Can is the first, can is the last, can is the mark, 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 עושים את קודם וזוג מהחודש הזה אלוקם לא יש קדושים אדם צריך להבין מה זה הגבוליס תמיד אומר כשאני שולט אז זה לגלות אני לא בגלות מה זה גלות? בעצם אני נשלט מתי אדם שולט? מתי אני נשלט? מה זה שליטה מלאה ומה זה שליטה פחות? מתי זה נשלט? מתסתיים לשלושה חלקים Zayn von Chassidim rief in Sohn Moirach Lev Kuvin so Chassidim so der Moirach von dem Mensch kam es der Chedek של של המחשבה של השורש של המנש so Chedek des Vechidim rief in Lev והחלק של המידס והרגשות זה מפעיל דה גיף של המנש שפייטו דה קובד קובד זה דה מנש עליין דה גליטן, דה עיוון אתם גריפים גיף סען זו שתסון גריפים גיף זו שטייבס, יא, גיבו פרסטן גיבו פוסטן, אחלה זאת אה, גיבו אספייגן מיילה פן דה גונד פלאם אלס תחלבין צים סוף, צים צים מלך, צים מויה, צים יח שבלב, אבל שניים בלב תחלוני. אבל גיב זה שטייב, זה גיב וילפורט. אין כזה רוצה. זאת אומרת, בין גיב, זה לא אמצע הנדלם, אתם עושה להם צמלון. אין ג'סים גם צים גיב, ליק תמי על טכני שזכנו. טרחניש כסך, הגאי, פקים, הגאי, הגאי, פקים, הגאי. Aber die Gif hat noch ein paar Sachen, das darf man nicht ziehen, überhaupt nicht mit Wusses zuzustellen. Dem darf man sich in der Weg, wieso stellt man das so die Sache? So wird die Eise im Akis, dann beherzen, wieso ein Mensch ist ausgestellt. Der Moech von einem Mensch ist ausgestellt, Shalom, ich bin noch ein paar, ich bin noch gut, ich bin sehr zufrieden. חמישים שנה לא יונה מתי את הרגע שאתה תצאו לכם. המוח, סליחה, חרג אותו מה שקרי חמישה. המוח, כן המנש, זה החוכם בן הדעס, אנחנו יודעים לזה, שלושה. המנש, חייליק, זה אתם נראים לב, זה מידס של המנש. אחת עשנו מהרגשות, חייסטס. השפטה, דו דה גיף, זה תדע לפינס.
Aber was ist scheulet auf dem Mensch? Das ist der Moloch mit dem Lef. Was ist scheulet auf dem Mensch? Ich habe eine Sie geschickt, aber Chakir und Aluche. Man kann leben ohne Herzucht. Ich sage, wie alle Menschen, das Leben technisch, sei leben ohne Herz. Ich bin gegangen, weiß ich, was im Rest ist, in der Geschirrt. Spielt keiner, ich habe ein paar Tests und Bart in der Geschirrt. תזכיר לי, נראה לך. אתה מתאר מי שחיבר את זה, אז תצחק. זה אמון ההרס, לחיות בלי לב. הגולס מצרים בעצם אומר הרמב״ם, זה לא רק שכניס על המצרים. מצרים זה לא הבעיה. מצרים זה הסימפטום נקרא לזה. אדם נכנס לבית חולים, תיתם מהפזווי, זה לא הבעיה, הבעיה שיש משהו בתוך, אז להפרך. אמור כמרן השפטור, נסרים בליט, אז דבר ראשון, צריכים לסגור את האדם, צריכים להורקים, אז אין סוד נשען, כמיכה וחזר. רק ארבעה הופעה הפנימי, אני רואה פשוט צריך, לא תנאו לזה עם רודה פרבלמס. קודם, יש סבא חופמה. זאת אומרת, החלק הגוף נשלט עם הרגשות, שהרגשות באים מהמידס. והמידס באים מהדמורכים. והאיס המקס, זה צריך לספר את זה. והאיס המקס, זה בעצם גוויין המצרים, זה דעלה איסה גוויין המצרים. דעלה אסור למאמור, זה נראה עם המצרים. הרוס להם של מצרים, אז מתחילים מלמטה ללמעלה, אתה לא יכול ללכת קשה ללמעלה. וכל זמן ודגיף, אז שפרינג תרים, כנסתם שבא אולי מצמז בזה מהשיר, דוזר מהר, רוצה דוס ינסן. אבל דגיף הרב את חפרי גשות, הרב את משפט, כנסייך, אז זה יגיד, זה גשמק, יצא טיפון קפלט, רקטון, בגרטון, מהר את עוז דגרחנו, מגעי את הרוז, אז פלסר, סרוז, נסיצים, צריך צריכון דגיף. אגז דאפן דאך מטאפל זיין אין גיף אליי נאך דאס הייסט דער פיור זוכט דער מיינסטער וואס עס געפינט זיך צום גיף איז דער רגשות איז דער דער חאליק פון דער פון דער מידס דער מידס ווען דיפיט אויף מאך אויף מאך אליין איז אויך געפאנגען אין דער מידס פאוס טראכט דער זאך מיט דער מידס ווען פאוס טראכט נישט דער מידס הוא דבר איך מיר. אבל שמור גשמיס, ואז סתתה לי, מי זה אנטנג איס? זה טנג פנם גיף, אבל גשמיס, אז גיב אין פרסן, גיב אין פוך. אי גיב אין ספייגן, גיב אין פוט. זה זה אנטנגן. זה צריך מישהו מרגיז אותו, אבל אתה טנג, הלא סיגן דם כעס. כיף דה רבן, זאת, נה, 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 וזה שם בבן שלה, אני לא חושב, אני לא חושב, אני לא חושב, אני לא חושב, טוב, משהו כזה, שאתם זה השתים. קש לסגיד, ואתה בטל, אתה גם לא מאוד פסיקסט. זה איזה שומר לך מהרב. למורכים אין כוח מעצמו? למורכים אין כוח משל עצמו? זה כוח עוצמתי, השאלה לאן אתה מכוון, אז מי שולט על מי? המידס על המורכנה, המורכנה על המידס. יהיה פרה יולד אודם. ובעין מורכנש כמורכן, בעין לא גיף. המנג' בית גבוהן מורכן, אבל בית גבוהן, אז זה יהיה פרה יולד, היה פרץ, אבל אבין זה חיה. וגם צזח עשתו לי, ויזו יקן אחרם בעניין במורכן, זה שואל את זה, אבל תמיד, אז נשת תמיד לסוף במורכן, אבל אז גבוהן, אז איזה גבוהן? Das ist die Gules Mitzrayim. Gules Mitzrayim sagt der Ramban, mit dem Zerang geleit nach Platz von Arbeit, von Avoidev mit Ufer. Wie sie mit der Seck bei Fahre, wird der ganze Kopf verufert. Und es geht an der Morgen, dass er nicht mehr spielt an der Mitte, aber es ist an der Mitte, ich ist der Mensch, man muss nicht mehr so zu sehen, aber nicht mehr, wo ich da leid, wo ich da leid. Das heißt, wer es erleicht sich heran, in technische Sachen ohne Zeichen, und jetzt mal technisch verletzt er ab, warum verletzt er ab, aber technisch. Das ist wie eine ganze Gules Mitzrayim.
Das heißt, am Mahoma ist es für uns, was baut der Mensch, hofft man bin da, es heißt, geht es einfach mal. Alle Eise sind alle mit Zeimer. Mensch ist gern angesinken dort im Ganzen. Und es ist gern mit wem zu reden. Das sind die Beginner für die deutsche Kurve. So der Ramban, so wie ein kleines Kind, bei Mai Imoi. Hat nicht kein Schirm da, hat nicht kein Schirm mit, hat nicht nur nicht alles herangedreht dort. Und kann nicht nur nicht. Die Zier ist mit Zeimer, mit gemiss Koidem, der Fiesel, was hat sich ausgerufen am Mensch. Und später, Mensch Chashanim, hat in der Kopf auch zu arbeiten. Wenn ein Kleinkind wird geboren, der geschaut arbeiten, alle die Gif arbeit, der Heilig von dem Lef, von dem Kuhwit, hat uns zu arbeiten. Der Heilig von dem Moach, der Masche, der sich umgekehrt, der Masche, der immer alt, der Jif von 70 Jahren, und bleibt auch da typisch. So die Dari, aber der Ausgang von Mitzrayim, ist letztes Mal der Beschef hereingesetzt, auf einmal Moach, Lef, Kuhwit, auf einmal nicht. Wir haben gesehen, den Beschef allein und später, ups, ziehen wir in den Moach und wir ziehen wir die kleinen Kinder. Und nach 49 Tagen, ab der Sphäre, bis wir kommen, sie zurückzuziehen. Das ist schon schon, das hat er immer gekümmt. Aber sehr begeduldet, der Gedanke. Wo sie beschadet, das heißt, die Sphäre, nicht mehr zurück, bohren der Midis, weil Tomek geht in Moach, so wie jetzt. Was gibt es jetzt? So wie Peisig war danach, da geht er an Möchen. Ich hab die Sache sehr gut. Ob sie geht er über Leila Seder, ist Putin an den Möchen. Das heißt, Kolzmann, das ist nicht Arbeit mit dem Heilig. Es wird ungeriefen mit, es bald in der Masben sein. Kannst du noch schicken, wenn du kannst um den Möchen, aber der Möchen ist nicht mehr spielen auf der Mitte, verkehrt. Der Mitte sind nehmen den Möchen von sich, nicht los den Möchen von der Mitte. Das heißt, der Möchen wird sein, du hat so einen Tatakara, heißt das. Adam hat sehr schottet, leschanottet na gut. Als wir ein ganz Satz in der Morgen herauf, alt das er, das Arbeit ist. Der Morgen versteht noch hier mehr, das ist nicht ganz schlimm. Das heißt, ich darf nur ein Zettin als Ach, das ist hier wie. Und von dem, das heißt, so zwei Sachen, der Mensch muss sich daran getun in Gif. Er tut Sachen, was er darf, muss er etlichen Horror machen. Er etlichen Horror, hör auf zu etlichen Horror, das ist etlichen. Aber ich suche, wenn man sich eins in der Schirr, hat noch keinen Tarn in dem Schirr. Hat noch keinen Geschmack in dem Schirr. Mal ich mal mal ich. Kann man mal ich mal schauen. Aber es ist schon genehm in dem Heilig am Machi, in der Gelaster Wege, so der Ausrennen, das ist das Letzte, was er darf nicht. Er hat uns nichts in dem Gif, mit dem Geschott, nichts ist auf dem Wischen begdisch. Er hat nicht keinen Geschmack, er hat nicht keinen Tarnung, in dem der Tarnung sein ist, wenn jener regt ihm auf, hat er läuft nicht fliehen. Aber der Tarnung hat er noch nicht da. Aber wo es mehr ein Mensch hat er rausnehmen, der Kalsi Amidis, mit der Schlittaschel mit Zerayim, mit der Schlittaschel der Schlili, jetzt die Kuh am Morgen, hat er gelobt. Aber kein Mann, der Mädels gefunden sich in Schlili die ganze Zeit, und ich tue kein schönes Sekund, ein Mensch soll rausgehen. Von der Möchen soll Schöle sein. Das heißt, du hast mal kommen. So der Lev, der Möchen darf Schöle sein auf dem Lev, und der Lev auf dem Covid. Der Wahl, der Covid zieht dem Lev zu sich, und meine, der Lev zieht, was er darf von dem Möchen, was er darf nicht, lass dir den Fuhren. Danach hat es kommen, dass der Alten ist alles lewafke, mit der Mugut Jankl Berkwitsch, am er so die Jutz hat gewinnt hat. Jankl Berkwitsch hat gesungen, was heißt Hypnose. Hypnose, Masse Hypnose, der Kolle Kanessel bin Adam, der Tumme am Meida, das ist Shanim, und Schachach mit זה, אפילו גלגול קודם, איך עושים את זה? עוקפים את הלב, זאת אומרת, אני בא עליך, עוקפים, מנטרלים את הלב, נכנס ישר למוח, במוח יש אדם טעים, אי סופיים, יכול להוציא כל המידע שיש שם, אז אתה מגיע לדיסק הכי עכשיו בן אדם, זה אפנוזה. זהו בזכר, אבל אל תמס אולס לבבכם, התורה צריך מאיתנו, שאתה, אם התורה, נכון שאתה מתחיל ללמוד, אין לך את הגשמק, עוד אין לך את הגשמק, ולוקת, והגשתיק לושן הורה במלנן, אבל התורה לפחות נותנת לך
אתה לא נותן את המזון שלך ל ל ל ל לשלילי. זאת אומרת, נכנס למקנקה זה מקום חיובי, אבל בשפחה זה עוד לא חיים, כי אתה לא יכול להפעיל. אז אתה תקרא, מתחיל לחפש בוסיה. אבל כל זמן, בדיוק זו נישט, נסתמשגים מהתחליף, אפילו וזה הפסעות משכן גשמק, ובכלל לא ייכנס לחפש את הבוסיה, שעשה הוגית בעצם מול של יזוגס. כן, חשבי יש חזוב, יו? ראית. עכשיו נלך, רגעי נוח השלב. לא ככה עוד פעם עשו את זה מורך לדבר וקובד קובד שואל אותו דגן צזח מלמטה ללמעלה אם צזח מזיין ולמעלה זה שואל אותו למטה מפה הממוצע זה הלב הלב מקבל מהמוח הלב מקבל מהמוח והלב מביא לכבד אבל הבעיה הוא שהלב הוא גם גשמי אז הוא רק ממשך עם הכובד ביחד ואנחנו צריכים לעשות איזה מעקב שהלב גם יסכים למוח ואז שולט לכל הדבר זה המבנה עכשיו איך עושים את זה? אז כל זמן שאתה הולך אחרי כובד, אחרי גוף אתה לא תגיע לשום דבר אפילו שיש לי מורכים? זה שיש לך מורך, זה נכנס מאוד טוב עכשיו הוא גזינג דניגן, זה צריך להניג דניגן זה סתם במניגן, כן זינג תאי אשו, זו איזה זוג נושא אנדיק זו תאי אשו, זה גם אנדיק דגן צומס אבל זה יגיד זה סתם רקום זיץ עם שוכן צריך למק תרדוס אין שפיית אגח מה נוצים אין זמן של דניון זה Das heißt, ich mit dich machen, du war auch, wir stoßen dem ganzen Mivne von einem Mensch. Du sind die Mitzes im Aas und Teufel schon nach dem Debrano, aber Mitzes ist, der steht schon allein im Zwicke. Shalom, Mensch. Mitzes im Aas und Teufel, ich beschad, du sagst, ich brauche eine Sacke, das ist so, und viele Kinder haben teure Mitzes, sie sickert, was ein Mensch steht mit seinen Händen und seinen Fies. Mitzes, זה משנה את כל המצב והמפה של הגוף שהוא כבר נמצא במקום חיובי. עוד לא לגמרי. עוד לא לגמרי, המוח יש לגמרי. כן, יש את הדמור אחד. לב של המוח. אה? מיצס משנה את הלב או את המוח? את הלב קודם כל. את הלב. את הלב. אתה לא יכול לגמרי למוח. המוח יכול לשמוע. כנראה בזוג על הדבין, וזוג את הפריאות סמפה של וסחנה. כנראה בזוג על הסכן הזוג. זה בסט המיס הוא בסכן הזן. אבל סכים את למייסה, זה נשדור. בסדר? זאת אומרת, מה עשה השבע מקס הראשונים? זה בעצם מידס. איך זה מתחיל מלמטה למעלה, אבל מה זה עשה? זה שחרר את המידס ממצרים. מהכובד. שחרר אותו. זה שלב ראשון. זה שלב ראשון. כל זה שלא משחררים. אתה, סליחה, מסתובב עם משהו בכיס שלא צריך להסתובב, או שיש לך גישה למה שלא צריך לזה, קסטון טוירס, הכל בסדר, זה לא יקרה שום דבר פה. כל זמן שאנחנו לא שחררנו דום, צווייה, קינר, מרחבור, כל הדברים האלו שמושכים אותך למצרים, שזה המידס בעצם, אז מה כל מקרה בעצם שחרר עוד מהקומת. וכמה מרקסאים כאלה? זים. כן, זים. זה צי מרקס, יש גם דדרי מרקס. איך זה משחרר? איך זה עובד? התשבוק. לא, אבל מה משחרר? למה תואל המצווס? תואל המצווס, תעשה משהו חיובי. איך משתחררים מהכובד? איך משחררים את המידות מהכובד? זה באש אתה לא מספק לו. אני תמיד אומר שהמכבי אש בא. ודבר ראשון הוא מכבה את החשמל, את החומר המעביר, כן? חומר הבירה. זאת אומרת, ברגע שאתה ניטרלת, אתה לא נותן לו את החומר הבירה, אז אתה נותן לו מה שמתחיל לבעור לך, כן? שמעת הצלטוק השולו עם הסינון, כן? כמה שיש לך סינון והכל, אבל הוא מפסיק להציק לך. כן, מפסיק להציק לך. אבל זה לא, זאת אומרת, את לא עשית שום דבר, את לא הגעת למקום
שלהפוך את בעצם את התנוק שלך זה תנוק שאני כבש אליכם לי טוב התנוק טועב לי כי נעיס למנהל נוחיקךו טעם לי כתועב השם זה רגע שאתה אכלת תפיל את המוח אז אתה משנה את התנוק ואז משנה את התנוק אתה משנה את הכל אז נשאר קודם כל הרבה אומר שצריך לשחרר את המידות מהכבד איך אני עושה את זה בחיים שלי טועב מצווס כן, אדם, ההגבלה שבאנו שבוע שעבר, ההגבלה צריך להיות קודם תורה מצווה. בלי תורה מצווה, אתה לא הולך לשנות שום דבר. אז זה השלב הראשוני של העזרה הראשונה לפני זה? כן, השלב הראשון. זה כמו השבוע מקס? תלך לבר אילן, תלך לכל ה... יש, איך אמרה, מה למי שעשו סיום השעס גם של נשים? עשו משעס חובה וזאת, כן? זאת אומרת, אבל שוב, זה עד ללמייסה, זאת אומרת, ברעיוני זה נמצא, אבל כשגיע למייסה, פיתם מוסרים, מנתת לי גרזון, זה עשה עיד מהארץ לגרזון, כן? אבל הרבה אמר שחוץ מהעניין של להשליט את המוח על הלב, שזה אפשר רק על ידי המצוות, אז לפני זה, אם אני לא משחרר את המידות מהכבד, אז... אז אתה יכול לעשות מצוות כמה שאתה רוצה. זה משחרר. זה מנתק. המצווה, לא נהפכת לאדם חדש. המצווה יש הכוח שיש עוד חום החיתוי בתוך. חום החיתוי זה נקרא שזה הרבה אורות, מיות לבישם, הגוף הוא יותר לבישם, מיות אור. זה הכתוב אמור שבוע מחזיר לנדה. אבל תצריך, נכון שעוד לא הגעת לתכלס שהמצווה צריך להביא לך, אבל גם הלוואי אוי סיעו זה יותר עושה שימוי. אם בלי התוירה, אתה יכול לדבר ממני מאוד יפה, אבל לא, אתה לא, לא התחברת עליי בכלל. אתה יכול לדבר, כנסייד מפן אמריקה, כנסייד מפן גלט, אבל לא סתם שכן גלט נדש, וכנס פן אמריקה, זה עוד לא הגעת אליו. זאת אומרת, השבע המקס הראשון זה בעצם מה שבחיים שלנו זה המצוות? זה המצוות, כל מצווה אדם עושה, אפילו צומק כמה מפנות, כל מצווה אדם הזה מתחיל מהרגשות. זאת אומרת, הלב והמוח עכשיו הם נמצאים בחזית פה. הלב והמוח עכשיו נמצאים בחזית פה. זאת אומרת, הכבל מנותק. עכשיו דרך מזה, אם זו יגיד מזכי בין הלב ולמוח. קודם קודוס את מוח שהבאי נגצית. אילף הרנגה, אין צפרוי. Wie sehr ist man noch gegangen zu dem Pari von der Midis? Pari von der Midis, man noch gegangen, weil ich bin an so einem Platz, wo ich bin doch in Molchen die ganze Zeit, ich bin doch an Platz von Tami, Ike, Teu, Hashem. Ich finde mich schon an Platz, wo Moshe Rabbeini leukom ke Moshe. Und mir lo pachat, ich lekanne, es weiß, es ist alles stört, was er macht, und mir lo, ich kann bringen den Markus, wo der Beschef hat gemacht, und hat rell, et את השבע. עכשיו צריכים להיכנס למוח של השעה עצמו. זאת זה פינק דזל בכוחס, ומויש רבייני. מויש רבייני זה דאס לקדישן, זה איזה דאס לקליפד. שם זה כבר שווה בשווה. עוד דיימת הקדף טוב, מויין שלוי למבויל פעלו. דוס קנסת שנש מויש רבייני. דוס קנסת נו, אז יכל מתגעי מדיר, חיידה לפנים חיידה. זה יש את החיידה, אתה יכולת לבד לנטרל, זה היה המידס. החיידה לפנים החיידה, שזה כבר המויכן, שם אתה צריך אותי ללכת יד ביד אחת, אז זה שכן המויכן. מה זה בחיים שלנו? מבקש, הבוין שלנו, תעזור. ללמוד את המחלה שלהם. אתה לא יכול, לא יכול. לא תשנה שום דבר, זאת אומרת, לא תשנה, אבל לא תוכל לקבל את התנוג הזה, דווקא על ידי ה... שאתה מצרף את הבן שלנו. זה החוידש הזה, זה עניין. זה החוידש הזה, מה זה החוידש הזה לכם? בעצם אתה בא למקור של התחדשות. המקור, שם יש חידוש כל הזמן. כל זמן שאתה לא חי את המקום של המוח, אתה רק חי את המקום של הגוף. זה משהו טכני. אז זה גמר, אתה בסלמי השוחל דיק, אתה בסלמי גשמק, בסלשני גמר, או בסליש גלי, בסלמי גלי, בסלמי את שנציגי פה דמח, זה אופן תיש, מדי. מדי שענס, אבל לב תסניש. אבל בין הייתון זה לב, די זך, זאת איזה שחד שזה אומר שזה פינן גולס, הרוז גנג על הפלץ פין לגלס. זאת ספסם את זה. אין זה לגילס מצרים, כי לגולס נחס על זה שחד שזה. אדם זה גם היו כמלך חודש, אדם התחיל לחפש את ההתחד שזה במצרים.
מכיר, צריכים לשמוע כל הזמן צנתוק חדש, חדשות חדשות. זה, וכן יש לאן, זה צמדה פבוז, כי הנפש צריך את ההתחדשות. אבל אתה לא נותן לו את ההתחדשות האורגינלי שלו. זיך את ההתחדשות, תח שזכה, זה הבין, יצ גאית רזוי, יצ גאית רהין, ותמור גאית בזיך בדיין, וגאית בזיך בדיין, זה חיית תבנדיזה, ומיקי אומר שחיית תביין, אז אתה יודע, ואז קצה, אני יודע לזה. זה מה שבעצם מעסיק, הוא צריך משהו, התחדשות. אבל זה התחדשות משהו... חיצוני זה, חיצוני, זה שניש גלית. ומה אנו השבוע? לא שמעת על החושך? מקס חושך? שמעת על השבוע? מקס חושך? מה זה מקס חושך? שזה עבוד בצדיק, אבל זה לא... קובד לייף פארה, פארס הרציג, אבל הגבלה קובד. זה עד כאן הרציג. תפי יגידו, תאמן שהוא נהרץ. מה זה מקס חושך? מקס חושך, הוא שאמר שהחושך שהיה במצרים זאת אור לעומת החושך שיהיה לפני שמשיח יבוא. הוא הסביר. החושך שהיה במצרים שלושה ימים ראשונים היה חושך, השלושה ימים האחרונים היה ויומש חושך. הוא שאמר, מה זה יומש חושך? אמרו, הוא כן טאפ המגפין צריך להפין סתקרת. יכולת להתחיל להרגיש שאתה נמצא באיזשהו חושך. מילא, מי שרצה לצאת משם, זה חול בני ישראל, יאהב משבועסים, מי שלא רצה לצאת משם, נשאר שם. אז החושך שיהיה לפני ביאס המשיח, כבר לא יפיל את היומש חושך. ישבו בתוך חושך גדול, ותחשוב שאתה נמצא באורות גדולים. זאת אומרת, דם סך הסך, מר, הרגע, אדמנט שפיט שזה גפין צמח חושך. זאת אומרת, התהליך, שאדם צריך את היוצת של ישוע מעגלית, אנחנו בדרך וגזורים, כאפתו תורה נרי, השם אלכה יגיע חושקי, ובואו נשם מח לכתיק מהנר, השם אלכה מח מלכתיק חושקי, יגיע חושקי, מח מלכתיק לא כן, זה עם האינפינסטיקאית, כי אנחנו צריכים היום אפילו את החושך שלנו, לא יודעים, כל זה לשם שמיים, כל זה... מיין דה בונשטיין, דה קיין מאכן מאכלוי, קיס אלס קיין מאכן, אלס מיינט מן נא דה בונשטיין. זאת אומרת, כעת תתו הנער, בונשטיין תעזור לי, שיגיע מאכן לך תכחוש, כי אני שוכש כאן הרנגה לזה. למה צריך להיכנס לחושך? זוי. ולמה צריך להיכנס לחושך? למה זה לא טוב לדמיין שאני בורא? למה זה לא... כעת הנוסע לחושך. נו, בסדר. אנשים שסתורים בחושך. ולא יצחה אז עוד המסכן, לא? אתה לא מכיר כאן אנשים ש... אז יש שאני נמצא בחושך אתה אומר שבן אדם הזה זה טוב לו, אתה אומר כן, מה? זה דוסיה אז איך משנים את הסוויץ' אבל? איך משנים את הסוויץ'? אני יודע שכשאני בחושך, אז זה האור האמיתי זה אני אומר, אתה רק יכול לעשות את הדברים הטכניים הסוויץ' ברגע שהוא הולך ביחד עם הריבון שלו, עם בויל פארוי, עם הריבון שלו ביחד, אני אעשה את זה. עד פה... לתת מזה? לתת תפילה, זאת אומרת, נותן לך את המחסום הזה, ולגיד תפילה. זה הפיור, זה הכנסתי את הפיור פה, ויש מכתר מרמנדלה, מה שאמרנו. זה יש פה שתי שלבים. השלב הראשון, מדוי סוף, שיתנו למליבוי, שכל פעולה, כל תנועה שהוא עושה, לא בא מהפעולה, זה בא מאיזשהו מקום. ברגע שאתה יודע שבא, כשאודם יאג לעצם, בכל עצם פישו, וסבוינם, דווקא בו יסבור, שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות לו את זה, והקדוש ברוך הוא כבר יכול לשנות לו את כל המערכת, שהכל ישתנה לגמרי. זה גדול צווי שלבים. ויש את השלבי, דף מהריינגן, אין אודם צטים פעילס, אחרי הפעילויס, אחרי ה... אחרי הפילס, בשוחים על הלבובות, זאת אומרת, ברגע שלא עושה פעולות חיוביות, אמרתי שכאן פילס ונטוי למיצר, ויסטרן קובד, כן, הקרד נטוי לכאן, זה גאלס, אז בסדר, זה קיקס מיכון, אבל בדמנית, אז היפטון צמח מפילס, נורדם דה פילס, כים תציץ עמוקם, וזווי התונגרי, the moyer aber dorten kannst du schon schon angehen boil paar das müsst ihr lange zusammen
Dem kann man sich auslernen. Es steht, Boyle Pare kann nie gebadet. Es ist dann nie gebadet. Es kann sich auf nichts zu gehen. Und ich weiß, wenn er noch ein Fülle schon nie gebadet ist, Limchu Pare. Aber das ist doch hintergeben. Ab Musa, Moa in der Schalai, so das ist was er ist. Aber die ist doch, wenn es gut los mit einer Aktion ist. Mit der Tenetach, na, Fülle schon nie gebadet ist, Limchu, gamm du dich voll erzählt. זה היה קודם כל, עושה אתך חסד, אבל בשביל להבין את זה, גם צריך מישהו שיכניס אותך לשם. שכניס את העולם.